ועכשיו אנחנו עם עסקאות קומבינציה. שלום לשי אברהם, שמאי מקרקעין. שלום רב. בוא קודם כל נסביר מהי עסקת קומבינציה לצופים. אוקיי, עסקת קומבינציה היא עסקת חליפין שמתבצעת בין בעלים של קרקע שיש עליה זכויות בנייה לבין קבלן בנייה או יזם. לצורך השיחה נדבר על קבלן. בשיחה כזאת בדרך כלל אין החלפה של כסף. מה זאת אומרת? בעל הקרקע מביא את הקרקע שלו לעסקה. יש שווה כסף, בדיוק. בעל הקרקע מביא את הקרקע שלו ששווה כסף לעסקה, והקבלן מביא את המימון ואת הבנייה עצמה, בדיוק. בעסקה כזאת בעצם, בעל הקרקע הוא בעצם מוכר את הקרקע כביכול לקבלן, ובתמורה הקבלן בונה את כל הבניין, כולל את חלקו של בעל הקרקע. ומחזיר לו דירות שלמות. בדיוק. בעצם לפני חתימת ההסכם, הם קובעים את אחוז הקומבינציה, והאחוז הקומבינציה הוא בעצם האחוז שמתוך סך הפרויקט שבעל הקרקע יקבל. ניתן דוגמה, נניח יש מגרש, מותר לבנות עליו 10 דירות, וקבעו אחוז קומבינציה של 40%. אז בעל הקרקע יקבל 4 דירות, והקבלן יקבל 6 דירות. בעלי קרקעות משתדלים לא לעשות עסקאות קומבינציה, לעשות רק עסקאות קומבינציה. כדי לא להוציא כסף. למה זה? לא רק זה. למה הוא אמר, זה כמו למכור את הקרקע, זה ממש לא כמו למכור את הקרקע. מבחינה מיסויית, הרבה יותר כדאי להם לעשות עסקאות קומבינציה, שהם כאילו לא מקבלים תמורה, הם מקבלים את התמורה בתור דירות. יש הרבה יתרונות נכון, גם זה וגם שאין להם כסף, הם לא צריכים להביא עכשיו הון כדי לבנות. נכון, בעל הקרקע זה אחד היתרונות הכי גדולים שלו, שהוא לא צריך את ההון העצמי. ככה הוא חוסך גם הלוואות שהוא צריך לקחת מהבנקים, ויש לו את היתרונות של המימון. בנוסף, בעסקת קומבינציה, אחד היתרונות של בעל הקרקע, שכאשר הוא יקבל את השטחים הבנויים, בסופו של הפרויקט, הרווחים וההכנסות שיהיו לו מהשטחים האלה, יהיו הרבה יותר גדולים מקרקע ריקה. ברור. יתרונות של הקבלן זה בעצם שהוא לא צריך לקנות את הקרקע, הוא גם ככה, הוא גם בצורה הזאת הוא חוסך כסף, הוא לא צריך לקחת הלוואות מהבנקים. בנוסף הוא גם יש לו תכנון של מס, וגם הוא יש לו פחות הוצאות מימון והוצאות מס נוספות, כמו רכישת הקרקע, שגם עליה יש הוצאות של מס. ואיך נקבעת, סליחה, איך נקבעים האחוזים של החלוקה בקומבינציה? באתי לשאול בדיוק. אתה רואה, אני כבר מרגישה אותך. אמרתי, אותו שמאי, איך באמת שמאי קובע את האחוזים של ה... בעצם האחוזים נקבעים בהתאם למה שמותר לבנות, שווי הקרקע לעומת איך מעריכים בעצם את הבנייה? בעצם שווי הקרקע לעומת שווי הבנייה שהיזם מביא. הכל נקבע כמובן בהסכם, במשא ומתן ביניהם, אבל חשוב לציין שבמרכז הארץ שם שווי הקרקע גבוה יותר, כך אחוז הקומבינציה יהיה גבוה יותר. ככל שזה בפריפריה, שם שווי הקרקע הוא נמוך יותר, אז אחוז הקומבינציה יהיה נמוך יותר. זאת אומרת, נמוך יותר, אתה מתכוון שהקבלן יקבל אחוז גבוה יותר ויישאר בידי בעל הקרקע. נכון, כשמדברים על אחוז קומבינציה, זה האחוז שמקבל בעל הקרקע. אתם בעצם לוקחים ומתמחרים את הקרקע, בעצם לוקחים ומתמחרים את הבנייה, ואז עושים איזון בין הזה. אפשר להגיד שזה משהו כזה, כן, אבל יש גם אפשרות לעשות עסקאות, יש אפשרות של עסקת ברוטו ועסקת נטו. עסקת ברוטו זה שכל צד משלם את המיסים שחלים עליו. עסקת נטו זה כאשר הקבלן לוקח את כל המיסים ומשלם אותם, ואז גם זה משפיע על אחוז הקומבינציה. מה בדרך כלל יותר מקובל בארץ בעסקת קומבינציה? מה שמקובל יותר היום זה עסקאות ברוטו, כי יש אפשרות לעשות תכנון מס יותר טוב, ככה שכל הצדדים מרוויחו קצת יותר בנושא, בצורה הזאת ובדרך הזאת. הנושא הזה של קומבינציה מקובל בכל הארץ, או שיותר רואים את זה במרכז הארץ? יותר מרכז הארץ, מפני שאחוז הקומבינציה הוא יותר טוב, גם בעלי הקרקע הסכימו יותר, בגלל שהם מקבלים תמורה טובה יותר, מאשר בפריפריה, שזה יכול להגיע לאחוז של 15 או 20%, שזה אחוז לא כל כך גבוה. אבל זה מתאים למי שאין לו נסמי, ויכול להיות שזה כן משתלם למי שכן רוצה לבנות את הבנייה, וכן רוצה שיהיה לו שטח בנוי, פשוט הוא לא יכול לעשות את זה, אז זה כן כדאי לו. תראה, מניסיוני אני יודע שלמרות שזה הליך מצוין, יש המון מחלוקות במהלך הדרך בין הקבלן לבין אותו בעל קרקע. אם זה איזה דירות הוא יקבל, או איזה מפרט יהיה בדירות, או... אתה יודע, זה נשמע... אבל זה לא מסוג הדברים שסוגרים בהתחלה? זה נשמע נורא נוח, סוגרים בהתחלה, נשמע נוח ופשוט, אבל... בסופו של דבר עדיף, לפני שחותמים על חוזה, לסגור את כל הפרטים הקטנים, גם אם זה מפרט, בדיוק, גם איזה דירות כל צד יקבל, בדרך כלל עושים את זה או בהגרלה, או שמחלקים ביניהם, בונים איזה דרך כלשהי, בדיוק. אם מגיעים לעמק השווה, אז... יש מחלוקות, אבל בסוף מי שמצליח לעבור את המחלוקות האלה, הוא בסוף מרוויח גם, והוא מקבל... אני אומר, הרעיון מצוין, רק הדרך עצמה לא קלה. חשוב לציין עוד משהו אחד, שלפני שבעל הקרקע נכנס
לפרויקט כזה הוא צריך לבדוק כמה דברים, ביניהם זה בעצם הוא צריך לבוא ולדעת מה שווי הקרקע שלו, כי כשהוא נכנס למשא ומתן, אז הוא צריך לבוא עם ידע שזה יעזור לו, אז עדיף ללכת לשמאי מקרקעין, שיכול גם לקבוע בשבילו את שווי הקרקע, וגם להגיד לו מה אחוז הקומבינציה הסביר. שהוא יקבל. ובמשא ומתן זה מאוד יעזור לו. חשוב מאוד. יפה מאוד. תודה רבה. שרון, תודה לכם.